המאזינים והמאזינות שלנו, אנחנו בפרק נוסף בהסקט שלנו סטארט-אפ דאון על ניהול ומנהיגות. למצטרפים והמצטרפות החדשים, נזכיר שהפודקאסט שלנו עוסק בניהול, מנהיגות, בעולם העבודה, בחברות וארגונים. הפרק הזה הוא עוד פרק מהסדרת פרקים הקול שלך, Your Voice, שבו אנחנו מארחים אנשים מהתעשייה. אז היום יש לנו אורח מיוחד, יזם ומנהל שעזב את ישראל בשנת 2012 הרחוקה, לעבר הלא נודע, וחזר לפני קצת יותר משנתיים, ממש ממש לפני שהתחילה ופרצה כאן מגפת הקורונה. האורח שלנו גם יזם וגם ניהל, אדם שקים מספר חברות טכנולוגיות, שמו בישראל אורון ברבר. שלום אורון. שלום ובוקר טוב. בוקר אור. בפרק הזה אנחנו נדבר על רילוקיישן, על המעבר, על שני ההיבטים המרכזיים שלו. ההיבט האישי וההיבט העסקי. ובמילים אחרות, השינויים של התא המשפחתי, וכמובן השינויים בעולם הניהולי. אנחנו ניגע בהכנות למעבר, בנחיתה במקום חדש, בתרבות, שפה, התנהגויות חדשות, בעולם ניהולי שונה מהמוכר לנו בישראל, חוקי עבודה, נורמות ועוד. אנחנו נקבל פרספקטיבה נוספת מרילוקיישן בתוך הרילוקיישן. כי גם שם היו צריכים לעבור, מאסיה הרחוקה למזרח אירופה הקרובה. ואנחנו נקנח עם תובנות מהרילוקיישן האחרון, בעצם השובה לציון, החזרה לישראל. אז אורון, אני אשמח שנתחיל בזה, שתספר לנו קצת על עצמך, משפחה, חברים, וכמובן עבודה. אוקיי, בשמחה. אז קודם כל תודה רבה על ההזמנה, כיף לי להיות פה בפודקאסט, וקצת לשתף מהניסיון שלי ומההיסטוריה שלי בעולם העסקי, עם דגש מאוד גדול על רילוקיישן, שהוא מן הסתם חלק מאוד חשוב בקריירה. עד 2012 בעצם, עד ספטמבר 2012, שבו החלטנו לנסות את מזלנו מעבר לים, ניהלתי חברה בישראל ביחד עם שותף, שליווה אותי גם בכל הרילוקיישן, ובטח יוזכר בהמשך כמה פעמים. זאת אומרת, החלטה משותפת של שניכם. החלטה משותפת של שנינו, בעקבות קשיים רגילים של חברה קטנה באזור תעשייה בקיסריה. ניהלנו 4 עובדים, עסקנו בכל הנושא של קידום באינטרנט, תחום של SEO ו-PPC ומדיה, קצת דבלופמנט, חברה צנועה שרצתה לגדול ולא כל כך הצלחנו למען האמת. בתנאי השוק של ישראל. בתנאי השוק של ישראל ב-2012. היינו באיזשהו שלב כזה גם בעסק וגם בחיים הפרטיים שהיה לנו נכון לקחת סיכונים ולאתגר את עצמנו ושחיפשנו משהו שיזעזע את המערכת ויקח אותנו קדימה. ונצא מאיזשהו מעגל הנוחות שהיינו בו עם החברה הקיימת, הייתה פעילה באותו תקופה כבר 5 שנים, אז באמת הרעיון של לעבור לחול ולנסות להצליח בגדול, נרשם על הלוח, ובסופו של דבר הוא גם נבחר. זאת אומרת, מבחינה עסקית, אמרתם שאם להישאר בארץ זה להמשיך באותו הקצב, מה שלא היה לכם מספיק, וכיוון שאתם נמצאים בשלב כזה בחיים הפרטיים שלכם, מבחינת ילדים, נכון? אתם יכולים לעשות את השינוי הזה עכשיו, ומתוך השינוי הזה לקפוץ אל הדבר הבא ולהבטיח חברה יותר גדולה ויציבה. כן, המצב בארץ היה לנו כחברה לא קל, גדלנו בקצב יחסית איטי, וזה לא כל כך התאים לנו, לאופי שלי ושל השותף שלי, ושחיפשנו משהו לעשות, באמת המעבר לחול היה איזשהו רעיון מופרך שנכתב במחי יד על הלוח, לא מתוך מחשבה עמוקה, אבל ברגע שזה נכתב וראינו את זה בעיניים והתחלנו לדבר על המשמעויות של זה ועל היתרונות והחסרונות של אותו תהליך, של אותה אפשרות, אז באמת השלב הבא היה טיפה להבהיר את הדברים. רק כדי שנבין כמה ילדים היו לך ב-2012? ב-2012 הייתי עם 3 ילדים קטנים, הגדולה הייתה בת 4, הקטנה בת פחות מחצי שנה, והשותף שלי עם 2 ילדים קטנים בערך באותם הגילאים. אני יכול להגיד שאחד הדברים הראשונים שעשינו, אחרי שהדבר הזה חלחל אלינו כבעלי החברה ברמה העסקית, זה לקחת את ההחלטה הביתה ולשאול באמת את האנשים מה דעתם על טיסה עוד 2 חודשים לפיליפינים לזמן בלתי ידוע. ממש ברמה הזאת, זאת אומרת, הפתעה מעכשיו לעכשיו. ממש מעכשיו לעכשיו. כדי למצות, כדי לעשות, כדי להתקדם קדימה. בעצם אנשים היו צריכות להסכים לוותר על חלק מהדרך שבה הם חיים ועל האזור הבטוח שלהם, בשביל שאתם תגשימו את החלום העסקי שלכם, כי מבחינתן אתם עבדתם והכל טוב. אמת. פרסנו בפניהם את האפשרויות, סיפרנו מה שאנחנו יודעים לספר על היתרונות, סיפרנו מה שאנחנו יודעים לספר על החסרונות. למרבה מזלנו, הפתעתנו, קיבלנו שנינו אור ירוק מהאנשים. אולי עוד פעם בגלל המצב המשפחתי, ילדים קטנים, אולי בגלל שהקריירות שלהם היו רק בהתחלה, אולי בגלל שהקריירה שלנו הייתה רק בהתחלה, איפשהו כל החלקים של הפאזל הסתדרו,
ומרגע יינתן האור ירוק, באמת לקראת סוף ספטמבר 2012, לקח לנו בפחות מחודשיים וכבר היינו על המטוס. ואיזה הכנות עשיתם כדי להתכונן למה שצפוי שם? אני מבין שלא היה סיור מקדים לראות... ההכנות היו ממש ממש, עכשיו אני מסתכל עליהם אחורה, הם היו ממש ממש מזעריות, כמה שיחות טלפון, הרבה חיפושים בגוגל. לא היינו ברמת רילוקיישן של חברות גדולות שטסנו לפני זה, או שטסנו עם אנשים לפני זה, ומצאנו את הבתי ספר לפני זה, וחיכו לנו שם עם רכב ודירה וכל הדברים האלה שבחברות אחרות יותר גדולות אולי עוזרים לרילוקיישנים שלהם. אנחנו שני יזמים צעירים עם איזשהו חלום, עם קצת שיחות עם חבר שפעם גר שם ודברים כאלה. פשוט החלטנו לקפוץ למים. השיטה הישראלית, אמרתם, לא נהיה מספיק יסודיים, נרוץ, נעוף, נסתדר כבר שם. כן, שמנו לעצמנו איזשהו גבול תחתון, לא לחזור לפני שנתיים, לא להישבר מהר מדי, לא לוותר מהר מדי. בסופו של דבר היינו שם כמעט 5 שנים, המשפחה של השותף נשארה שם אפילו יותר. וכן, פשוט קנינו כרטיסי טיסה one way, לא, האמת היא כרטיסי טיסה two way, פשוט ביטלנו את החזור בסופו של דבר. נחתנו במנילה בפיליפינים בסוף דצמבר 2012, ממש לקריסמס, ושם התחיל בעצם רגע, נחתתם, העולם החדש. עוד לפני חברה, לפני משרדים, לפני הכל. אני חושב שהדבר היחידי שסגרנו מארץ זה מלון לחודש, במקום שנראה לנו אז שהוא בסדר. הגענו לחדר במלון אחרי טיסה מאוד ארוכה, דרך קוריאה, דרך קונקשן ארוך וכל הסיפורים. אני חושב שישנו שם איזה יום וחצי, ושפקחנו את העיניים אחרי יום וחצי והסתכלנו מהחלון, אמרנו לעצמנו, what the fuck? ומה אנחנו עושים בעיר הזאת, ומה קורה עכשיו, כי באמת... זאת אומרת, עם כל ההתלהבות והכל, יש איזו נפילת מתח כזאת, שזה לא בדיוק הציפייה של מה שחשבנו שיהיה. צריך להיות מוכנים לזה. לא הייתה הרבה ציפייה, כי לא ידענו במה שבא לצפות, הסתכלנו החוצה, הנוף אחר, הריח אחר, האנשים נראים אחרת, זה סתירה מאוד גדולה בכל הרמות, ובסופו של דבר, מה שהחזיק אותנו, מה שהניע אותנו, זה הרצון להצליח. ויום למחרת, יחד עם איזושהי רשימה מצומצמת של משימות כמו למצוא משרד, למצוא דירה, למצוא בית ספר, לחפש אולי את ה-HR-ית הראשונה שתעזונו להקים שם ולהבין מה קורה, התחלנו לנוע. אוקיי, זאת אומרת, הרילוקיישן הראשון לא היה הכנה כל כך של התא המשפחתי מעבר להסכמה של בנות הזוג, הילדים היו קטנים אז לא היה צורך כל כך להכין אותם, אלא פשוט להעביר אותם לשם. נחתתם. אני מבין שבשבוע הראשון התעסקתם במנהלות, בלמצוא דירה, למצוא משרד ולמצוא HR, אבל תאר את החודש הראשון, בעיקר בהיבט של ניהול ועבודה, להקים חברה במקום חדש. אז החודש הראשון, החצי שנה בעצם הראשונה, הייתה מאוד מאוד קשה ברמת החברה, בעיקר מבחינת השוני בלוגיסטיקה ובבירוקרטיה, דברים שלא היה לנו מושג, שככה זה עובד שם, מנילה, פיליפינים, עולם שלישי, קצת שונה ממה שאנחנו רגילים פה. זה נכון גם לרמה המשפחתית וגם לרמה העסקית, ופשוט התחלנו לנוע בלי הרבה שאלות ימינה ושמאלה, פשוט לנוע קדימה, ידענו שאנחנו צריכים להקים חברה, מצאנו רואה חשבון מקומי, חתמנו על תפסים שלא יודע להגיד לך אפילו עד הסוף מה היה רשום שם, בשביל להקים את אותה חברה, כל מיני אנקדוטות קטנות של דברים שנתקלנו בהם בתור יזמים במדינה חדשה, שמלווים את החצי שנה הקשה הראשונה, זה למשל אי אפשר להקים חברה עד שאין כתובת פיזית בעיר. כשהבנו את זה מאותו רואה חשבון, הלכנו לחפש כתובת פיזית בעיר והסתובבנו ולקחנו כמה ימים, בסוף מצאנו איזשהו משרד קטן, מכוער, מלוכלך, אבל בשביל ההתחלה. וכשבאנו לחתום על המשרד, לא יכולנו לחתום על המשרד כי אין לנו לא ויזה בתור התחלה וגם לא חברה שתוכל לחתום על המסמכים. אז זה ביצה ותרנגולת, אין לך כתובת בלי משרד ואין לך משרד בלי כתובת. מצאנו גם לזה פתרון, מצאנו פתרון לעובדה שאין לנו ויזות, אנחנו בעצם נמשים שם כתיירים ופותחים עסק, וכל הדברים באמת ילגלו תוך כדי. התמזל מזלנו משתי בחינות בחצי שנה הראשונה שעזר לנו לצלוח את ההתחלה. הדבר הראשון זה שהיינו שניים, אני והשותף. זאת אומרת, זה התחלף. אילון הרד, עכשיו זה זמן להציג את שמו, ששני המשפחות ביחד עשו את התהליך הזה של הרילוקיישן, והמשכנו את הרילוקיישן ביחד, נגיע לזה בהמשך.
אז היה לנו אחד את השני, גם ברמה שאנחנו משלימים אחד את השני, ביכולות וביתרונות שלנו. וגם ברמה של להרגיש שאתה לא לבד. ואם אתה מקבל דלת בפרצוף פעם אחרי פעם אחרי פעם, ואתה לא מבין אפילו למה, אז יש לך עם מי לחלוק את התסכול הזה ולהתקדם ביחד קדימה. זה היתרון מאוד גדול שאני רואה בהצלחה של הרילוקיישן, של הצליחה של החצי שנה הראשונה. הדבר השני זה שהצלחנו באמת למצוא אנשי שירות במקום, גם רואי חשבון, גם עורך דין אחר כך, גם ה-HR-ית הראשונה, שעזרה לנו להקים את החברה, שבאמת באמת פתחו לנו הרבה מאוד דלתות. כי הם הכירו את התרבות. כי הם הכירו את התרבות, הכירו את הבירוקרטיה, ידעו בדיוק מה צריך לעשות. גם שלנו זה נראה מוזר, פשוט דברים מתנהלים בצורה כזאת. בחצי שנה הזאת, איפה הילדים? מה הם עושים? אז בתוך החצי שנה הזאת, החודש הראשון התפקס יותר דווקא לכיוון המשפחה, לבתי ספר ודירה. חיפוש הדירה היה מאוד קשה, מציאת הדירה הייתה מאוד קשה, פתאום דברים כמו דירות לא מרועטות, אפס ראות, דברים שלא לא ידענו בכלל שככה זה הולך להיות. דיפוזיט שבעל הדירה רוצה לחצי שנה מראש, ממש להשכיב שכר הדירה של חצי שנה מראש לפני הכניסה, ועוד כל מיני דברים הזויים שנראים לנו מאוד לא ברור, פשוט שמה ככה זה עובד. אז המציאת דירה לקחנו חודש, חודש גרנו בחדר במלון עם כל הקושי של זה, אבל אחרי חודש באמת עברנו לדירה בלי כלום, לקח עוד איזה חודש וחצי עד שריאטנו אותה והסתדרנו. והדבר השני היה למצוא מסגרות לילדים כדי שיפסיקו להסתרך אחרינו ברחבי העיר. מכיוון שזה פיליפינים, אני מניח שרציתם שזה מסגרות פרטיות, אמריקאיות בוודאי. כן, חיפשנו בתקופה גן בינלאומי, מצאנו גן בינלאומי, זה היה קצת מוזר, כי כשנכנסנו לגן בפעם הראשונה, כל הילדים נראו אותו דבר. והלכתי לגננת ואמרתי לה, רשום באתר שלכם, שדרכו הגעתי, או בפייסבוק שלכם, רשום שזה גן בינלאומי, איפה המגוון לאומיות, כי אני באתי עם ילדים בלונדינים אפרוחים מישראל. אז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? הילד הזה הוא אינדונזי, והוא מווייטנאם, ושני אלה בכלל מאינדונזיה, ואלה מלזים. הם בינלאומיים מאסיה. הם בינלאומיים, אולי אתה לא רואה את זה, אבל אנחנו גן בינלאומי. קשיים מאוד גדולים של הילדים, בטח של הגדולה בהתחלה במסגרות, שפה חדשה, תרבות חדשה, פרצופים חדשים. רק מוריד את הכובע בפניהם איך שהם שרדו את ההתחלה, ברגע שהם נכנסו לזה, ברגע שהבינו את השפה וירשו לה... בעצם זה שתי שפות. ולחו כמה חברים, זה שפה אחת, אנגלית. אנגלית? אנגלית. את השפה המקומית הם לא קיבלו. את השפה המקומית הם לא קיבלו, גם הגן היה באנגלית. גם אני באופן אישי לא ממש למדתי את השפה המקומית, כמה מילים בשביל להסתדר בדרך, אבל הרוב היה באנגלית. כשהילדים היו במסגרות, כשהייתה כבר את הדירה, וגם אשתי מצאה תעסוקה, אז כבר היה יותר נוח להתרכז ברמה העסקית, ושם בעצם התקדמנו. אז בוא נצלול שנייה להיבטים הניהוליים. הגעת, מדינה חדשה, יש לך HR-ית מקומית, יש חברה, יש משרדים, ואז צריך להתחיל לקבל עובדים. רעיונות בישראל, אנחנו כבר יודעים מה אנחנו מחפשים, אבל פתאום שאתה מראיין אנשים, אז אחד, השפה של רעיון זה אנגלית, שתיים, זה נורמות אחרות, זה תרבות אחרת. מה הדברים שפתאום גילית שהם מאוד מאוד שונים? כן, באתי לרעיון עבודה מאוד חדור מטרה, למצוא את הפיליפינים הכי טובים שיכול להיות, ברמה הכי גבוהה. היה לי רשימה של שאלות כמו שהכנתי בארץ, רשימה של שאלות שמתקילות אחת השנייה, ושאלות שגורמות להם לחשוב, ומצריכה אותם להתמודד עם כל מיני דברים לא נוחים. זה לא עבד בפיליפינים, עד רמה שבסוף הרעיון הבן אדם היה נעלם ולא חוזר יותר ולא עונה לטלפונים. בעקבות השאלות פשוט החליט שהוא לא מתאים לו יותר. פשוט השאלון היה אגרסיבי מדי, ארוך מדי. עוד פעם, מבחינתי כיזם ישראלי, ממה שהכרתי, זה היה דרך למצוא את העובדים הטובים. מבחינתם זה היה פשוט עומס, עומס רב מדי, הם פשוט נטשו. אז למדנו גם להבין את הפיליפינים, למדנו שהם שונים, למדנו את הצרכים שלהם. תן כמה דוגמאות ככה שאנשים יבינו, נכון שזה נכון רק לפיליפינים, אבל בכל תרבות. אני זוכר שמהתקופה שעוד היינו בארץ היה מאוד פופולרי אז, גם היום, להבזר את המשרד בביליארד ובדארץ ובפלייסטיישן ובפינג פונג ובכל מיני דברים שיגרמו לעובדים אושר. עשינו את זה גם בפיליפינים בהתחלה, ופשוט גילינו שזה לא גורם להם אושר, זה גורם להם לעומס. הם רוצים לסיים את העבודה ולחזור הביתה, הם לא רוצים להישאר לשחק ביליארד. ואת הבירה שלהם עם הפלייסטיישן הם מעדיפים לשתות במשפחה ולא עם החבר'ה מהעבודה. לא בקטרה, פשוט ככה הם מעדיפים.
אז עם כל ההתלהבות שלנו שרצינו לתת להם ולעשות להם ולפתח ולעשות דיזיין במשרד וכל מיני דברים כאלה, פחות הקטע שלהם, לא אומר שהם לא לחלוטין לא, אבל זה פחות הקטע שלהם. אז למדנו לעשות גם צעד אחורה ולהתאים את עצמנו אליהם, למדנו להתאים את השעות עבודה, יש שם דרכים הכלכלות במנילה של להגיע בבוקר למשרד בעבודה, זה יכול לקחת שעתיים וחצי וגם שלוש, אז במקום להתעקש על שעה ספציפית, יש שם איזשהו נוהג שאפשר להגיע בין 7 ל-7.5 או בין 8 ל-8.5, ואז להתחיל את השמונה שעות. התגמשתם. ידענו להתגמש וידענו להתאים את עצמנו, הרבה בזכות אותה היג'רית שרמן היקרה, שעזרה לנו בהתחלה להבין לאן הגענו ואיך להתמודד עם כל, עם כל מה שצריך. גם ברמת העובדים כמובן, וגם ברמת הטיפסיאדה, איך מגייסים, איך נותנים עזרה, איך מפטרים, איך מקדמים, איך לא מקדמים. אבל אני סתם, מעניין אותי לדעת, אנחנו בישראל מאוד עסוקים בלפתח, בשיהיה מסלול פיתוח לאנשים, שאנשים ירצו להתקדם. מדינת עולם שלישי, הרבה פעמים אתה מגיע כדי לשלוח, אתה מגיע לעיר בירה, לעבוד בעבודות יותר טובות, כדי לשלוח את הכסף אחורה, הביתה, אל הכפר. זה הרבה פעמים מה שקורה. איזה דברים גיליתם שהם שונים? כי בסוף אתה רוצה למשב מישהו, אבל אם הוא מאוד עדין, ואם ברעיונות עבודה הם לא חזרו, איך אתה ממשב ומעביר ביקורת בונה, או מתקן אנשים שהם מאוד רגישים, והם גם מסתכלים עליך כעל, הנה הגיעו הטייקונים מארץ הקודש, שלמד אותנו איך לעבוד. זאת אומרת, יש איזו יראה, אני זוכר שמתי שאני ביקרתי בפיליפינים, גיליתי שהם מאוד מאוד אוהבים ומעריצים את ישראל. אז מגיע יזם, שהוא לא דובר השפה, שהוא לא מקומי, שהוא נחשב בעל ההון, שאצלו עובדים. והם בסוף אנשים שמשפחתם גרה וגרים בפריפריה, אוקיי? אני יכול להגיד שברמה הזאת הם הסתכלו עלינו ממש בסוג של יראת כבוד, הערצה והרבה מאוד תודה. אנשים לבנים מישראל המתפתחת, המפותחת, מגיעים כל הדרך עד למקאטי בפיליפינים ומעסיקים אותם ומלמדים אותם דברים שהם לא ידעו. ופותחים אותם ללקוחות שהם לא הכירו לפני זה, הם מאוד מאוד העריכו את זה. מצד שני, ברמה שלהם אין הרבה הסתכלות לטווח הארוך. הם לא מסתכלים על הפנסיה, הם לא מפרישים לפנסיה, הם לא מחפשים את ההשקעה לטווח ארוך, הם ממש ממש רוצים שההורים שלהם יאכלו טוב היום בערב, ולהם יהיה מקום לישון מחר, היום בערב ולקום מחר בבוקר בבטחה. זאת אומרת, זה אין כאן עניין של תגמולים לטווח הרחוק, לשמר עובדים, הם חיים את הכאן ועכשיו. כן, אנחנו, היה לנו למשל תוכנית פיתוח מנהלים שהצגנו להם בחוזה הראשוני. האמת היא שהצגנו את זה ל-HR-ית והיא די הורידה את זה. הצגנו להם איזשהו פיתוח שאחרי שנתיים ככה וככה ואחרי חמש ככה וככה. היא אמרה פשוט שזה לא הזמן המתאים. זה לא, זה סוג של ילדים מפותחים, בני 19 או 20, שלא עשו הרבה בחיים שלהם לפני זה. קשה להם להסתכל על זה קדימה, קשה להם לחשוב ולתכנן את העתיד שלהם. זאת אומרת, אין בפיליפינים את הרעיון הזה, בתקופה הזאת, של לחסוך לטווח הרחוק, של להפריש לפנסיה. יש מאוד לא נפוץ. מאוד לא נפוץ ומאוד מוזר. וברגע שהסעיף הזה היה בחוזה, זה בלבל אותם יותר מאשר פתח להם את הראייה לעתיד. זה נכון שאחר כך, אפילו לא הבינו שזה הטבה. בדיוק. נכון שאחר כך עובדים שעבדו אצלנו 5 ו-6 שנים, כבר עשינו אותם ברמת השיחה והסברנו להם, ובאמת הם נכנסו לתוך כל מיני תהליכים שמטיבים איתם בעתיד. הרוב הגדול לא מסתכלים כל כך רחוק, מסתכלים ממש קרוב, וזה משפיע גם על המוטיבציה שלהם, וזה משפיע גם על הנאמנות שלהם, וזה משפיע גם על היכולת שלהם לקבל החלטות לטווח ארוך, ולבנות תהליכים לטווח ארוך, וכל הדברים האלה התמודד. מתוך הדברים האלה שאתה מדבר, זה נראה כאילו יש נקודות חיכוך אוטומטיות שנוצרו בגלל הפערים בתרבות. אם המטרה שלי זה רק את היום, והמטרה שלי זה לשלוח את הכסף הביתה וידאוג לשינה, אז גם מידת המחויבות שלי למקום העבודה היא יותר נמוכה. זאת אומרת, עובד ישראלי כאן שלא מספיק משהו, אז נותן מעצמו, עושה, לא עוזב, הוא רוצה שיראו ויעריכו אותו, אז הוא נשאר עוד שעות. האם זה גם משהו שראיתם שם? אני לא חושב שזה פגע כל כך במוטיבציה, זה יותר דרך אחרת להסתכל על הדברים. כאילו, היה להם יותר קל לקבל משימות לשלושה חודשים לבצע, ואז לקבל משימה חדשה, מאשר שנפרוס תוכנית שנתית. והם התחילו לעבוד על התוכנית השנתית. אנחנו שמרנו עובד, אצלנו, עובד שלא הספיק, היה נשאר מעבר לשעות העבודה ועושה ו, כן, היה נשאר, היה מנסה, לא היה שואל שאלות, הם לא אוהבים לשאול שאלות, זה גם כן לא בתרבות שלהם. מה שעלול לגרום לזה שהוא יבדז הרבה מאוד זמן עד שתגלו את זה, נכון. והוא היה יכול לעשות את זה ביום אם הוא היה שואל את השאלה. נכון, אנחנו הבנו מהר מאוד שהפיליפינים מדברים אנגלית, הם לא בהכרח מבינים אנגלית. אז כשאתה שואל אותו שאלה, האם זה שחור או לבן, הוא יודע להגיד שחור או לבן, כי אמרת את זה בשאלה, ואם תשאל אותו איזה צבע זה, יהיה לו קצת יותר קשה
למצוא את המילים הנכונות. זאת אומרת, אני מבין שגם מכאן הם לא יוזמים. הרמת יזמות היא לא גבוהה, המייקרו-מנג'מנט הוא יותר מסיבי ממה שאנחנו מכירים פה בארץ. עוד פעם, לא ככלל, אבל באופן הגיוני, ככה הם פועלים וככה הם חושבים, ואנחנו כיזמים וכאלה בעלי עסקים צריכים להתאים את עצמנו לכוח העבודה ולא לנסות לשנות אותם. נכון שחלק מהם היום אולי חושבים אחרת, אולי הם עובדים אחרת, חלק מהם מנהלים בחברה היום, אבל ההתחלה הייתה ממש מחומר גלם מאוד, שמאוד רוצה להצליח ומאוד מוכן ללמוד ולהתקדם, אבל יש אותה דרך מחשבה ודרך חיים שלו. זאת אומרת, הייתם צריכים להתעסק המון במיקרו-מנג'מנט ולהתוות את המשימות בצורה כזאת שיהיו מאוד ברורות כדי שזה יבוצע. כן. איך הייתה מידת האחריות שלהם, למשל? מידת האחריות, עוד פעם, היא משתנה, אבל אנחנו, מידת האחריות שלנו לצורך העניין, הייתה ללכת ובכל שלב לבדוק ולשאול ולבקש דוח ולבקש את האימייל בסוף היום ולגרום להם לרשום את מה שהם עשו ולגרום להם להגיד את מה שהם עשו, כי אחרת זה היה ממש מתפספס. אני זוכר מקרים שבהתחלה בעיקר שלא שמנו את האצבע על הדופק וגילינו אחרי שבועיים או שלושה שפשוט התהליך הלך ימינה או שמאלה ממה שרצינו. אז צריך לשמור עליהם, צריך להדריך אותם. יצרתם מנגנונים שרירותיים של דיווח כדי שתוכלו לראות מה הם עושים ולתקן תוך כדי. לחלוטין כן. ועוד פעם, עם הזמן הם הבינו גם מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו רוצים שהם יעבדו, והם התאימו את עצמם ולמדו. היום במרחק של יותר מ-10 שנים רוב החבר'ה שנמצאים שם עדיין ועובדים, עובדים כמעט באוטונומיה מוחלטת, כמעט בעצמאות מוחלטת, כי הם הבינו מה אנחנו מבקשים ואיך אנחנו רוצים שדברים יתנהלו, ופועלים בהתאם. ומצד שני, זה נשמע שאתם התגברתם על הפערים התרבותיים בזה שהשלמתם עם חלק מההבדלים שיש ביניכם לבינם. השלמנו עם חלק מההבדלים, לא התגברנו על כל הפערים, הפערים הם מאוד גדולים. עד היום האחרון דברים שלנו נראו מאוד מאוד obvious, פחות התאימו, או דברים שלא הבנו למה הם לא קורים, פשוט לא קרו, כי זה לא אמור לקרות שם בצורה הזאת. הפערים הם גדולים, המחשבה היא אחרת, בסופו של דבר כולם רוצים להצליח, וזה אולי המכנה המשותף. ועד היום אנחנו עושים איתם טעויות, והם עושים טעויות גם כן. יש לך אולי דוגמה לכישלון כזה, כישלון מהותי שלכם, שנבע מהפער בתרבות, מהעובדה שאתם מנהלים ישראלים או יזמים ישראלים, ושהם עובדים או מנהלים פיליפינים? דוגמה ספציפית, אני יכול אולי להיזכר באיזשהו פרויקט שניסינו להרים, פרויקט בתחום של אונליין טוריזם, והיינו צריכים לקחת אתר אינטרנט קיים, מערכת קיימת ולשדרג אותה ממש מאלף עטף. המנהל של הפרויקט שגייסנו אותו לתוך העניין הזה קיבל את המשימה הזאת, וקבענו לדבר עוד שבוע ולראות את התוכנית פעולה, איך הוא לוקח את הקיים ומשדרג אותו. אחרי שבוע שנפגשנו הוא פשוט הגיע עם דף ריק, כי הוא חיכה לשמוע מה המשימות שלו לגבי אותו אתר אינטרנט ואיך לשדרג אותו. ההוראה הברורה של זה התפקיד שלך כמנהל הפרויקט לא עברה מספיק טוב, לא נכנסה. מה הוא עשה בשבוע הזה? לא ברור. האמת היא שהוא עשה קצת מחקר והביא קצת נתונים, אבל לחלוטין לא מה שביקשנו ממנו. והטעות היא לחלוטין אצלנו, שמבקשים משהו, צריך יום אחרי זה לראות שזה נכתב, או לפחות לקבל איזשהו אימייל פידבק, אני הולך לעבוד על א' ב' ג', וכשלא מבקשים את זה, זה לא קורה, ובאמת אפשר למצוא את עצמך אחרי שבוע, אחרי שאתה בטוח שאתה הולך לקבל מצגת ותוכנית, ממש בשלב כמו שהיית שבוע אחורה. זה מתסכל לפעמים בהתחלה, אם גם לא מבינים למה התסכול נובע, למה זה לא היה ברור, מה פספסנו בהסבר. וחוזרים לזה שהם לא שואלים שאלות, אז אתה לא יודע מה הם לא יודעים בכלל. בדיוק. אנחנו למדנו מהר מאוד לבקש מהם לחזור על המטלה בכל רם או באימייל, כדי שנדע שהם הביאו את המטלה, לשים עליו תאריך ולרוץ עם זה קדימה. זה חצי מתסכל, חצי מצחיק, אבל ככה זה עובד. ואנחנו כמנהלים שבאים למדינה אחרת ועובדים עם הכוח אדם המקומי, חייבים להתאים את עצמנו אליהם. אני מריץ קדימה 5 שנים, אם הגעתם כשהגדולה שלך הייתה בת 4, אז היא כבר ב9, היא כבר בבית ספר, אני מניח שגם השני בבית ספר והקטנה בגן, יש לכם בית, הוא כנראה מרועד כבר. כמה עובדים היו לכם אחרי 5 שנים? הגענו כמעט ל-40 עובדים, 37, 36 עובדים. אוקיי, אז זאת אומרת, החברה מצליחה, עשיתם את הקפיצת מדרגה שרציתם שלא הצלחתם לעשות בישראל,
ואז נשאלת השאלה, למה אתם עוברים? כן, היינו 4.5 שנים בפיליפינים, העסק התפקס על עצמו, היה לנו הרבה מאוד פעילות, הרבה מאוד לקוחות, בתקופה ההיא היינו מאוד חזקים בתחום של הבלוקצ'יין, ושל המטבעות הדיגיטליים, בעיקר באסיה, הובלנו ממש את המהפכה שם, הובלנו את השוק, היינו מאוד מאוד, מאוד חזקים. ברמה המשפחתית, גם ברמה האישית שלי, באיזשהו מקום הרגשתי מיצוי. מהפיליפינים? או מיצוי מהרעיון שלא להיות בארץ? מיצוי מהרעיון שלא להיות בארץ, מיצוי מאסיה. אין לי שום דבר רע להגיד על התקופה הזאת, אבל מגיעים איזשהו שלב שאוקיי, מה, what's next? היה ממש כיף, היה ממש פורה, אבל חיפשנו את הדבר הבא, ובאמת ב-2017 דיברנו אני ואשתי, וגם עם השותף, והחלטנו שאנחנו רוצים לחזור לארץ, אחרי 4.5 שנים של כיף, הגיע הזמן לחזור חזרה לארץ. התחלנו להתארגן ולהתכונן נפשית למהלך הזה וגם עסקית. זאת אומרת אבל שהחברה נשארת שם. החברה נשארת שם, גם השותף שלי נשאר שם לנהל אותה, ואני הייתי אמור לחזור לארץ ולעבוד מהארץ. איפשהו לקראת ממש קניית כרטיסים ואיפוס על איפה בארץ ומתי, עלה הרעיון לעשות עוד רילוקיישן, לחפש עוד לוקיישן עם קצת הבדלים מהפיליפינים, בשביל להמשיך את החוויה גם ברמה העסקית וגם ברמה המשפחתית. אז ברמה העסקית חיפשנו את השווקים המתעוררים הבאים באותם תחומים שפעלנו אז. זה כבר היה אי-קומרס ועוד פעם העולם של הבלוקצ'יין. ומצאנו את מזרח אירופה ב-2017. השוק שם היה מאוד מאוד מוכן למהפכה ומאוד, היה הרבה מאוד דרישה לשירותים ולטכנולוגיה כמו שאנחנו הצענו. וברמה המשפחתית אמרנו, מה ההפך מהפיליפינים? מה אפשר לחפש מדינה שבמקום שיהיה בה חם, יהיה בה קצת קר, במקום שיהיה בה חופים, שלג. אז יהיה בה ערים, יהיה קצת שלג, במקום שיהיה רחוק מישראל, שיהיה קרוב לישראל. עשינו כמה בדיקות, ובסופו של דבר, באמת, גם בהחלטה של כמה חודשים, אחרי טיול פרידה יפה מאסיה, נחתנו בבולגריה, בסופיה בולגריה. אז אני אכווין אותך בשאלה, רילוקיישן שני. אתה מגיע לבולגריה, ואני מניח שאתה רוצה, את התא המשפחתי הרבה יותר, אתה כבר חכם ויודע מה לעשות. המסגרות של ילדים, אני מניח, זה עדיין מסגרת פרטית באנגלית, אז השינוי שלהם הוא יותר נוח, נכון? עבודה, איזה לקחים, איזה תובנות אתה לוקח מהרילוקיישן הראשון, בהיבט הניהולי, בהיבט העסקי, שאתה מגיע ומקים עוד שלוחה, או עוד חברה, או עסקים חדשים, או חברות וארגונים חדשים בבירה אירופאית או בבירה מזרח אירופאית. מזרח אירופאית לחלוטין. אז זה נכון, באמת הכניסה של הילדים למסגרות היה יותר קלה, כי את השפה כבר היה להם, מצאנו דירה גם יותר בקלות. ברמה המשפחתית התאפסנו, גם היינו בארץ לפני ובאו לבקר אותנו מיד בארץ, כי זה ממש קרוב. אז זה מאוד מאוד עזר. ברמה העסקית פשוט הלכתי לשארד אופיס ראשון שמצאתי, לא רחוק מאיפה שגרנו. פתחתי חברה וגייסתי 2 עובדים ראשונים דרך חברת השמה, שילמתי להם הרבה כסף, אבל הייתי חייב להתחיל פעילות כי היה המון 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 עבודה. וזה במקביל וללא קשר כאילו לחברה שאתה ממשיך? כן, החברה הפיליפינית המשיכה לעבוד, השותף שלי ניהל אותה משם, אני הייתי כמובן על האונליין עם כל מה שצריך, וחלק מהעבודה פשוט משכתי מהפיליפינים לבולגריה. הייתי בטוח שפיצחתי את השיטה, הייתי בטוח שאחרי הפיליפינים הכל יהיה קל, הייתי בטוח שבולגריה זה אירופה, וכל מה שאני אעשה מעכשיו פשוט ילך לי הרבה יותר מהר, הרבה יותר בקלות. זה לחלוטין לא היה ככה. אולי בפיליפינים הייתי מוכן לכל הקשיים, בבולגריה הייתי בטוח שהם לא יהיו, וכשהם הגיעו, בהתחלה זה מאוד הפתיע אותי, איך יכול להיות שאחרי רילוקיישן לפיליפינים והקמת העסקים שם, בבולגריה דווקא יהיה יותר קשה. התחלתי לעבוד עם 2 עובדים, אחרי שבוע 2 התפטרו, הגיעו 2 חדשים, אחרי שבוע גם הם התפטרו. התפטרו למה? עד היום אני לא יודע, פשוט בוקר אחד הם נעלמו, הודיעו לי שהם לא ממשיכים, זה היה 6:00 PM. וזה כששילמת את השכר המקובל בשוק? הסיפור הוא ארוך ומורכב, אבל בסופו של דבר, חבר'ה שלהבנתי קיבלו את הכל, עבדו גם יפה, דיברו עם לקוחות, כבר נכנסו לתוך העניינים, ופשוט בוקר אחד הודיעו לי שהם לא רוצים להמשיך ביחד. מה היה מאחורי זה, אני לא ממש יודע. אבל אמרת שגם אלה שהגיעו אחר כך התפטרו שוב. ואחרי עוד 2 שהתחילו לעבוד, במקביל גייסתי את המנהלת כוח אדם, כי הייתי חייב שמישהו יסביר לי מה קורה שם.
וביום הראשון שלה, זה גם כן היום שישי, ביום הראשון שלה בעבודה, שהיא באה להכיר אותם ואותי ומה שאנחנו עושים, אז הם גם כן הודיעו שהם לא רוצים להמשיך, שני החבר'ה הנוספים, השניים השניים. אני זוכר שזה היום שישי אחרי צהריים, פשוט לקחתי משהו מהבר, לדעתי זה היה בושמילס, אם אני זוכר נכון. ישבתי, הסתכלתי על השלג, זה היה כבר לקראת נובמבר, ושאלתי את המנהלת כוח אדם, האם גם את מתכוונת לעזוב, כי אם כן תגידי לי, ואז אני אתחיל את הכל מחדש לבד, או שאת מעדיפה להישאר, ואז פשוט תעזרי לי להבין מה קרה פה, ונתקדם משם. היא חשבה על זה קצת, ואז היא אמרה, אני איתך. ובאמת היא עזרה לי מרלה להקים שם את החברה מההתחלה, להבין את הטעויות שעשיתי לבד, לפני שגייסתי אותה, עם הגיוס, ועם הרעיונות, ועם החוזה, ועם הבונוסים, וכל מה שהייתי בטוח, אחרי ניסיון ישראלי ופיליפיני שאני עושה כמו שצריך, אז גם שם זה היה לא מדויק ולא נכון. ושם כן, החברה גם גדלה, הגענו ל-12 עובדים בשיא, משרד יפה משלנו. איזה פערים תרבותיים גילית שם? כי לכאורה זה מקום, מזרח אירופה זה מקום שיש בו מאגרים, שיש בו אגירת עבודה, שיש בו אנשים שעם לימודים מתקדמים, לימודים טכנולוגיים, תארים אקדמיים. איזה הבדלים גילית שם? גיליתי הבדלים מאוד מאוד גדולים באופי של האנשים. עוד פעם, אני משווה את זה לישראל, כי מישראל הגעתי, במוטיבציה שלהם לעבוד, ברצון שלהם ללמוד, במחשבות שלהם על העתיד. בבולגריה יש הגירה שלילית, הפופוליישן במדינה הולך וקטן משנה לשנה, יש להם בעיה מאוד מאוד חמורה מזה. כל המוחות שלהם וכל המוצלחים שלהם נמצאים במזרח אירופה, עובדים שם, ויש להם מין תחושה של נשארנו מאחורה וזה בסה. מאוד חרדים לפרטיות שלהם, מאוד חרדים לשעות שלהם, הם מעולם לא יגיעו דקה לפני או יישארו דקה אחרי, לא בגלל שהם לא רוצים, בגלל שפשוט הם לא שמה. זה לא יושב להם בראש. מצד שני, הם כן רוצים להצליח, הם כן רוצים למצוא את עצמם מחוץ למעגל של הבולגריה הממוצע, וכן לדבר עם לקוחות מחול, וכן לנסוע לכנסים בחול, ומה שאנחנו הבאנו כעסק מאוד עניין אותם. הצלחנו למצוא חבר'ה בולגרים שמאוד רוצים להצליח, מאוד רוצים לעבור בעתיד לחול, מאוד רוצים לצבור ניסיון וידע ולהתחיל את הקריירה בצורה כזאת שתעזור להם בהמשך. וזהו, בולגרים הם חמודים לא פחות מהפיליפינים, עזרו לנו לממש את הרצונות העסקיים שלנו בבולגריה. ובעצם אתה מנהל גם את היחידה שלכם בבולגריה, מנהל ומסייע מרחוק ביחידה ובחברה בארגון שלכם האחר בפיליפינים, ועל הדרך עוד יוזמות ועוד עסקים שיש בסביבה שניצול הזדמנויות כזה. כן, גם באסיה וגם במזרח אירופה נפתחנו לשווקים המקומיים, נפתחנו לנדלן המקומי, נפתחנו לטכנולוגיה המקומית, לצרכים בטכנולוגיה המקומית, ועשינו המון המון דברים ש... אי שם ב-2012 במשרד בקיסריה בכלל לא חלמנו שנגיע אליהם. והתקופה בבולגריה הייתה מאוד מאתגרת ונורא מוצלחת. מראש הגעתם לפחות זמן כהחלטה? לא, הגענו בשביל להיות. לא חשבנו על יותר או פחות, לא חשבנו על שנים. ידענו שבסופו של תהליך אנחנו נחזור לארץ. אם זה ייקח 8, 9 או 12 שנים, בסופו של דבר אנחנו רוצים לחזור לארץ. מה הבשיל להחלטה לנתק מגע מבולגריה ולחזור ארצה? אני חושב שהיו פה שני דברים שקרו במקביל. הראשון, שלקראת סוף 2019, תחילת 2020, הבנו שהשירותים, חלק מהשירותים שאנחנו מספקים, כבר לא נדרשים בשוק. רוב החברות שעבדנו איתם ורוב החברות שהבנו שהולכות לכיוון הזה, פשוט יצרו את הידע הזה ויצרו את העבודה הזאת אין-האוס. זאת אומרת, מבחינה עסקית, בולגריה היה פחות צורך ב... כן, מה שנתנו פשוט לא... בהתחלה הוא היה מאוד נדרש וסקסי ותחרותי, ולאט לאט הוא הלך ונהיה פחות רלוונטי. יכולנו לעשות שיפט, יכולנו להתחיל מחדש, זה לא היה הזמן לטעמי. והדבר השני זה שהבת שלי הגדולה, כבר הייתה בת 13, והתחילה 12 וחצי, והיה לה רצונות משלה, ואחת הרצונות שלה היו לחזור לישראל. אנחנו מאוד מאוד זרמנו עם זה, גם אני וגם אשתי וגם שאר המשפחה, כי גם הגענו לסוג של מיצוי, 3 שנים נוספות בבולגריה, אחרי 4.5 בפיליפינים. הבנו שהזמן שלנו זה לחזור. את יצאת טוב שההיבט העסקי, ההיבט המשפחתי, תמיד הצטלב בנוחות. בלב שלם ובאהבה, ולא בשום קטע שהיה לנו שם רע או לא נהננו, ממש לא. החלטנו לחזור, זה גם נפל בדיוק על הקורונה.
חזרנו סופית ביולי 2020, אבל כל התהליך הזה התחיל כבר לפני, כבר התחילו הקולות של הקורונה. יש במרץ. לי שאלה, לחזור אחרי 8, 9, כמה שנים? 7.5. אחרי כמעט 8 שנים לחזור לישראל משני רילוקיישנים, האם זה גם רילוקיישן? האם זה גם תרבות חדשה? אז שוב פעם, אחרי שני רילוקיישנים ליעדים אקזוטיים, הגענו לארץ ואמרנו, כן, מה זאת אומרת, ישראל זה לא רילוקיישן, אנחנו חוזרים הביתה, הכל פה ברור ופשוט וידוע וקיים ובעברית. גם בזה טעינו, אולי קצת פחות, אבל היינו בטוחים שזה יהיה יותר קל, היינו בטוחים שההתאקלמות שלנו ושל הילדים תהיה יותר פשוטה. קיבלתם עזרה, אבל כי היה לכם אפשר לצאת מהבית בתחילת הקורונה. הגעתם בול ה... כן, היינו בהסגר במרכאות וטיפלו בנו ודאגו לנו. ואחר כך, כן. אבל מה השתנה? בכל זאת, פרספקטיבה של 8 שנים בחוץ זה... מה השתנה? מאיזה בחינה? מבחינת הבחוץ? נהיה חם יותר, נהיה צפוף יותר. הזדמנויות עסקיות... יש בלי הפסקה, יותר מה שאולי... באמת אתה חושב להקים עוד חברה כאן עכשיו בישראל? יש יזמויות שעל הפרק כל הזמן, יש השקעות שרצות ברקע, יש כל מיני דברים מעניינים, הרבה מאוד דברים מאוד מאוד מעניינים ואינובייטיב מגיעים אלינו, וזה משהו שלא קרה לנו בכל, היינו צריכים לחפש את זה ולמצוא ולדקור את זה, פה בארץ זה פשוט, זה באוויר, רק צריך לשים את היד. אנחנו נדבר עוד מעט כשאתה תבוא להתראיין כאן על איך אתה מנהל עובדים ישראלים אחרי שניהלת פיליפינים ובולגרים. אז זהו, שלא בטוח, כי אחרי התהליך הזה של הרילוקיישן, אחד הדברים שהבנתי על עצמי זה לגבי הרצון שלי או לגבי היכולת שלי או האהבה שלי בניהול עובדים, שפעם היא הייתה מאוד גדולה ומאוד צמחתי מזה. היום היא השתנתה, היום אני מעדיף לא לנהל הרבה מאוד עובדים, או לחפש ספציפית את מי אני רוצה לנהל, או עם מי אני רוצה לעבוד בפרויקטים חדשים. שזאת פריבילגיה, אם יש לך שותף שמוכן לעשות את זה, או אם מצאת מנהלים שיכולים לעשות את זה עבורך? לחלוטין. לחלוטין כן. קשה לי לראות את עצמי יושב באותו משרד, או במשרד דומה ש-40 עובדים נמצאים צ'אנג'ינג של הקיר ועובדים, הם יותר בכיוון של אוטסורס, או צוותים קטנים, או צוותי חשיבה ודברים כאלה, זה תובנות שהסתמכו אצלי במהלך הקריירה, אם זה קשור או לא קשור לרילוקיישן, אני לא יכול לשים את האצבע, אבל היום אחרי 2.5 או כמעט 3 שנים בארץ, העסקים בכל המקומות שהזכרתי קודם עדיין עובדים, יש עסקים נוספים, בארצות הברית למשל, הכל דרך האונליין, כל היזמות שלי ושל השותף שלי זה באונליין, ואני מאוד נהנה מהסוליקו ומהעבודה מהבית ומהחוסר צורך לנהל באופן ישיר עובדים. אני כמובן עושה את זה דרך הזום ודרך הסקייפ עם החבר'ה ברחבי העולם, אבל לא באופן ישיר, אני לא בודק מתי הם הגיעו והאם הם קיבלו מתנה ליום הולדת, אלא יותר ברמת היזמות. אני אנסה להרוז את הדברים היפים שאמרנו כאן. אז אם אני מבין בגיבאווי, זה ב2-3 דברים שאפשר לתת למי שהזין, אז כשאנחנו ניגשים לרילוקיישן, אחד הדברים שאמרת זה לקבל ולהשלים עם כך שיש הבדלים שלא ניתנים לשינוי. זאת אומרת, נכון להבין ולהפנים זאת ולפעול ביחד איתם ולא נגדם. אני יכול לתת דוגמה מאוד נחמדה מהפיליפינים שעשינו שאלון כזה, סקר, מה אתם רוצים לקבל לקריסמס מתנה? ורשמנו כמה אפשרויות, הראיתי את זה למנהלת כוח אדם, היא אמרה לי, זה גרוע מאוד מה שרשמת כי אף אחד לא יבחר. כל מיני חופשות, או טיסה היה שם, או בית מלון, כסף מזומן, אני לא זוכר כל מיני דברים כאלה, היא הוסיפה כל מיני סעיפים, ובאמת 100% מהעובדים בחרו לקבל לקריסמס גוש בשר, יש מין גוש כזה שנראה כמו בשר כפוש על 5 קילו, הם, זה מגיע כפוש, זה גוש אבן כזה, זה מה שהם עושים לקריסמס, מסתבר שזה במנהגים שלהם, לקחת את זה הביתה ולבשל את זה כל הלילה, אז כולם קיבלו את זה לקריסמס הראשון, ובקריסמס שאחרי זה אמרנו, אוקיי, היה נורא כיף בקריסמס הראשון, בוא נעשה שאלון ונראה מה הם רוצים, אולי משהו אחר לגוון. 100% מהעובדים בחרו את אותו גוש, וגם בקריסמס זה שאחריו וזה שאחריו, עד שהבנו שאין לנו מה להילחם בזה, ולנסות להציע להם כל מיני הטבות שהם לא רוצים, זה מה שהם רוצים לקריסמס, אז זה מה שהם יקבלו. הגיבאווי השני, אני חושב, בקשר לרילוקיישן, זה בהיבט המשפחתי והבית העסקי, זה אותו רעיון. לעשות בעצם אחד לשתף, ושתיים לעשות טבלה של יתרונות חסרונות, של מה טוב ורע, כמו שזה עובד בעניין העסקי והניהולי, ככה זה גם עובד עם המשפחה.
לחלוטין, עד רמת דף פוליו מחולק לשניים, למה כן ולמה לא, שאני ואשתי עשינו, וגם אני ולון השותף שלי עשינו. ניסינו לרשום על הדף באמת את כל ה-added value שיהיה לנו כמשפחה וכעסק באותו מהלך מוזר של לעבור לפיליפינים. וגם את החסרונות, חלקם ידענו לצפות, חלקם לא ידענו לצפות. חלק מהחסרונות או חלק מהקשיים אנחנו מתמודדים איתם היום אחרי שחזרנו לארץ, כמו קשיים שפה למשל של הילדים ודברים כאלה. אבל מאוד מאוד חשוב לרשום את זה, לדבר על זה, לתקשר את זה, להבין ש... לא הכל נוצץ ברילוקיישן, ולדעת להתמודד גם עם הדברים הטובים וגם עם הלא טובים. אני חושב שאם אני רוצה לסכם את הגיבווי השלישי והאחרון, אז אם אני מבין ממך, העומסים והלחצים שיצרו המעברים האלה, הרילוקיישן, הניהול עובדים, השפה, התרבות שונה, הובילו לכך שהחלטת איזה דברים אתה לא מוכן לעשות. וזה עושה רושם שכרגע היזמות שלך יותר קשורה בך ועצמך. אני טועה? לא, אתה לא טועה. למשל, אחד הדברים, דיברת על עומסים ולחצים, אחד הדברים שמלווים רילוקיישן, בטח ברילוקיישן של יזמים צעירים ולא תחת חברה גדולה, זה כל נושא השייכות והוויזה. להוציא ויזת, להוציא ויזת עבודה, להוציא אישור עבודה, לשמור אותו תקף, לשכנע כל פעם מחדש, תעודות לידה, תעודות נישואים, נוטריונים, זה כאב ראש אחד גדול. עוד פעם, ברמה שאתה עושה את זה בעצמך. ולמרות הצעות שהיו לי על השולחן לפני החזרה לארץ, כשכיר אמנם, ולמרות כל מיני רעיונות אחרים של עוד רילוקיישן ועוד מיני דברים, החלטתי שאת הדבר הזה אני לא עושה יותר, אני לא רוצה לעבור יותר את התהליך של ויזה והתקבלות למדינה נוספת. וגם אמרת שאתה רוצה, לא רוצה כל כך לנהל. ולא רוצה משרד גדול, כן, הבנתי על עצמי מה כן גורם לי לאושר, ומה אני כן מפיק מעצמי יותר שאני עובד. ומצאתי את עצמי עובד, כן, די במשרד משל עצמי, מול האנשים שלי שאני מכיר אותם כבר הרבה מאוד שנים, עושה את הדברים שאני אוהב, פניתי ליזמויות בתחומים קצת שונים, וזהו, זה תובנות שלחלוטין הגיעו מהרילוקיישן, אם במודע או לא במודע, לחלוטין כן. אז כיוון שאנחנו פודקאסט ניהולי, ואנחנו רוצים לפרגן למנהיגים ומנהלים, אז אחד, אם יש משהו שעוד לא אמרת וחשוב לך להגיד, ואם יש מישהו שאתה רוצה מנהל, דמות, מישהו שאתה רוצה לפרגן לו בסוף של הפרק הזה. אז קודם כל, על רילוקיישן כקונספט אני מאוד מאוד ממליץ, גם ברמה העסקית, זה פותח לאנשים את הראש, זה פותח אפשרויות, נחשפים לדברים שלא חלמנו עליהם, אמנם פה במדינת ההייטק, אבל יש דברים שאנחנו מפספסים ודברים קורים בעולם ודברים מרתקים. בטח אם זה טכנולוגיה ייחודית כמו שהייתה בתקופה היא הבלוקצ'יין. והדבר השני שלפרגן, אני יכול לשים במקום הראשון לפרגן לשותף שלי, לאילון, אילון ארד, שמקשיב לנו לפודקאסט, אני מניח. משוכנע. על כל התהליך הזה שעשינו ביחד לטוב ולרע, שעזרנו אחד לשני, קשה לי לראות את עצמי עושה את זה לבד, קשה לי לראות אותו עושה את זה לבד, אבל הצלחנו ביחד להתגבר על הכל ולעשות את זה גם בחיוך ובאהבה ולהצליח. הוא בדרך לרילוקיישן הבא שלו, אז אני מאחל לו מפה גם בהצלחה. אסיה? יפן? לאן זה הולך? ארצות הברית של אמריקה. אוקיי. להמשך פעילות. פיצוי כאילו על האסיה ו... לא, לא פיצוי, פשוט המשך טבעי של ההצלחה. אז כמו שחשוב מאוד לדעת מי מתחתנים, גם חשוב מאוד מי השותף שלך בעסקים, אז שפו. על הכיפאק, אורון, היה לי לעונג להקליט איתך. תודה רבה. תודה לך.